היום יום חג בשדרות, אנחנו חוגגים 10 שנים של הפרויקט שלנו. זה פרויקט, אני חושב שהוא אחד הפרויקטים המדהימים והחשובים שנעשו פה. התחלנו אותו לפני 10 שנים עם 30 ילדים, ברוך השם, היום כמעט 400 ילדים. שדרות, כפר מימון, אופקים, שובה, זמרת, שוקדה. ברוך השם, הודו להשם כי טוב. אנחנו עושים טורניר לכבוד המעמד הזה, וההתרגשות היא עצומה. שמה שיש לי יישאר, ושאודה על מה שקיים. ואיך תמיד... אז בזמנו מתקשר אליי לשאול אם אפשר את המגרש. מה לי אפשר? המגרש פנו היום לקבוצה שלי, לחבר'ה שלי. עכשיו לראות את האימפריה הזאת זה חבל על הזמן, ממש מרגש. באמת, כל הכבוד, שאפו. יש פה פשוט רוח של משפחה אחת, שלפני ואחרי הכל אנחנו שמים את הבן אדם לפני השחקן. הניצחון הוא חשוב, הספורטיביות חשובה, אבל קודם כל זה באמת החברות אחד עם השני. בסוף ההורים שולחים את הילדים, לא כדי שרק יהיו שחקנים יותר טובים, אלא שיחוו חוויות יותר טובות כדי להיות בני אדם יותר מוצלחים וטובים בהמשך החיים, והמקום הזה עושה את זה בענק. אתם שמים שאין קצרות. לא לפחד מגשר צר מאוד, לזרוק את הדאגות אל הים, ליפול לקום ושוב. הפרויקט הזה הוא נותן בית אמיתי לילדים שומרי תורה ומצוות, וברוך השם יש לנו גם ילדים שהם מתקדמים מפה לקבוצות אחרות יותר מקצועיות. ביחד כולם שהתחברו הלבבות, ואז נעיר את כל העולם. ואיך תמיד אליי זה חוזר, אני מתעורר, אבל העיניים עצומות. חולם שאני רוצה עוד יותר, אבל באמת אפשר לראות שכלום לא חסר. הודו להשם כי טוב, הילדים יצאו שמחים. היה פה גם כדורגל, גם אווירה תורנית, גם אווירה חברתית. הייתה פה ערבות הדדית, הייתה פה שמחה, הייתה פה משפחתיות, שזה מה שחשוב בפרויקט הזה. הבאנו מענה לילדים שרוצים כדורגל עם מסגרת תורנית.